כמה טוב השם, השתבשמו, תה לנו מתנה גדולה מאוד, זה השבת המתוקה, ממש עוצר את האדם ממירוץ לחיים, מתנה עצומה. זה זמן שאדם מתחבר עם המשפחה, יושבים ביחד, אוכלים ביחד, שרים ביחד, מדברים, מאוד קל לשמור שבת. לא שזה קל, אלא זה עושה את החיים קדים. משאירים כמה אורות דלוקים, שמים פלטה, מחר, זהו, שומרים שבת, זהו. עושים קידוש, כל המשפחה ביחד. פשוט להסתכל על זה בתור ממש חג. כל שבוע חג. אדם חושב שהוא שומר את השבת. השבת שומרת עליו. וכי ישמר השבת, אל ישמרני. ואני שומר את הבן אדם, גשמיות, ברוחניות, לתת לו שמחת חיים, כל אחד להתחבר לשבת. ואז להתחבר עם החיים המתוקים. תנו חיוך, שבת שלום.